רק תגיד, התפקיד של העיתונאי, התפקיד שלכם זה לנסות במקסימום להביא סיקור ניטרלי, אם יש בכלל דבר כזה, או סיקור של מה שאנחנו כאן בקבוצת עיתונות של שלום, תקשורת של שלום, מגדירים כסיקור תומך שלום, במיוחד כשהיום כמעט כל עיתונאי, לא רוצה להגיד שני, כמעט כל עיתונאי ראשון, מואשם שהוא מסקר או מפרשן מתוך פוזיציה. תראה, דבר ראשון, אני חושב שאני באופן אישי דעתי שאין דבר כזה אובייקטיביות. אין, אני לא מאמין בזה. זה כל בן אדם שיש לו דופק הוא לא אובייקטיבי. מה אובייקטיבי? זה הבקבוק, זה אובייקטיבי, השולחן אובייקטיבי, הרצפה אובייקטיבית. בני אדם הם לא אובייקטיביים. ועיתונאי לא צריך להיות אובייקטיבי גם, כן? עיתונאי צריך להיות הגון. זה בעיניי העיקרון. עיתונאי צריך לדייק בפרטים, עיתונאי צריך לתת ביטוי לכל הגורמים הרלוונטיים לנושא שהוא מסקר, אבל אובייקטיביות זה, אובייקטיביות היא לרוב בעיניי איזשהו משהו שמשתמשים בו בניסיון לקעקע סיפור עיתונאי, אוקיי? שיש סיפור, לא רוצים להתמודד עם העובדות, כן? אז אומרים, זה לא אובייקטיבי, זה לא מאוזן, כל מיני דברים כאלה, כן? לדוגמה, היום, זה כמו שהיום, בטח שאתם רואים במהדורות החדשות, או בתוכניות הרעיונות, בכל תוכנית, בסוף התוכנית, תמיד תהיה תגובת הליכוד, נכון? ראיתם את זה? לא משנה מה קורה, לא משנה מה שודר, לא משנה אם התגובה קשורה למה שאמרו או לא אמרו, למה? איזון, כן, עכשיו מה איזון? זה לא קשור, בן אדם מדבר על משהו, התגובה שלחו אותה עוד לפני שהוא דיבר, מקרים בסוף את התגובה, דקה שלמה היא על המסך, מקרים אותה וזה, זה מה שנקרא, ואז למה זה? כי אז אם לא נעשה את זה, יגידו שאנחנו לא אובייקטיביים, אוקיי? אז אני אומר, אין, זה בסוף, בעיניי הטיעון על אובייקטיביות הוא טיעון שנועד לקעקע סיפורים וביקורת. עכשיו, אני חייב להגיד, יש לי שאלתך על מה עיתונאים צריכים לעשות, ובמיוחד בהשוואה, נגיד, סתם, הכתבה שראינו פה, אני חייב להגיד שכשאני ראיתי את הכתבה הזאת, אני באיזשהו מקום הרגשתי קצת תחושת ייאוש לגבי עצמי. אני לא יודע אם אתם גם מרגישים את זה, כי הכתבה הזאת היה במשהו נורא נאיבי. ולא, אני לא אומר את זה לרעה. היה בזה משהו נורא נאיבי לטובה. ואני אמרתי, כאילו, אני כבר 15 שנה במקצוע הזה, ואני כאילו הסתכלתי על זה, אני כאילו לא הבנתי במה אני צופה. אני כאילו, אני אמרתי, כאילו זה באיזה מין, זה כאילו בפלנטה אחרת. כן, אני, נגיד, כזה דבר בשום, אני חושב שעוד פעם, לפחות אני יכול להגיד על עצמי, אני הפכתי להיות כל כך ציני ואולי מיואש, שאני כאילו הסתכלתי על זה ואני אמרתי, על מה הם מדברים? כן, אבל שוב, אני לא אומר את זה כביקורת, אני אומר את זה דווקא כאילו, כי אני אומר את זה ביקורת על עצמי. אבל אני חושב שבסוף הדבר העיקרי, כן, שהוא בעיניי מה שתמיד חשוב, וזה קודם כל סקופים. זה בעיניי הדבר האולטימטיבי שבלעדיו אין עיתונות. והתקשורת הישראלית גם בהרבה מקרים כבר שוחקת. והסקופים לא שולטים בכם למעשה בנרטיב שאתם אמורים להציג. מי שנותן את הסקופ הוא בדרך כלל מי שנמצא באזור קבלת ההחלטות. לא, זה נכון. אוקיי, זה נכון. לא, עוד פעם, גם, עוד פעם, מה זה סקופ? סקופ זה לא לשדר 5 דקות לפני ההודעה לעיתונות, את התוכן של ההודעה לעיתונות. סקופ זה לא, יש, אני אספר לכם פרקטיקה שקורית לפני מהדורות חדשות, קוראים לזה סיפורי 7:45,
זה אומר שהדובר של ראש הממשלה או של או שאיזה פוליטיקאי או איזה שר מתקשר לכתב, שזה גם לא כזה מעניין אותו מי הכתב, כל עוד הוא זה כתב שנמצא באולפן והולך להיות עוד רבע שעה במהדורה, ונותן לו איזה משהו, זה נשמע נורא טוב, הכתב כאילו כרגע כאילו קיבל כותרת, יש לו אחרי השיחה, כי השיחה היא ברבע לשמונה, כן, אז נשאר נגיד איזה שבע דקות לבדוק את העניין הזה, אם הוא נכון או לא נכון, ואז אתה גם צריך לדבר עם העורך כדי שייכנס, שיספיקו להכניס את זה לכותרות, זה המון עניינים טכניים, דברים כאלה, ולכן אתם רואים הרבה פעמים, אתם תראו בתחילת המהדורות אייטמים, אם אתם רואים בתחילת המהדורה אייטם שלא הופיע בכותרות המהדורה, אבל הוא הראשון במהדורה, תדעו לכם שזה שיחה שהכתב קיבל ברבע לשמונה, מלשכת ראש הממשלה, או מאיזה פוליטיקאי, או מדובר צהל, או מאיזה משהו כזה. וזה אתגר, כן? כי א', רוב הפעמים הידיעות האלה הם חרטה, אוקיי? הם או ספין או שקר. אבל אתה לא קם בבוקר מרגיש שהתפקיד שלך זה להביא סוג אחר של תקשורת, תקשורת שמקדמת שלום, לעומת תקשורת שרק מנציחה את השיח המפלג. שאלה מה זה, מה זה מקדמת שלום, כן? זה נורא... אני אגיד לך כזה דבר, אני נגיד דעתי האישית, כן, אני רואה גם בעבודה שלי בעיתונות, אני חושב שאחד העקרונות שלאורם אני עובד, וזה דעות האישיות, אני נגד הכיבוש, אוקיי? עכשיו, אז לא יודע, זה שאתה מסקר את הכיבוש וזה, אתה מנציח את הסכסוך, או אתה עושה מקדם שלום, אני לא יודע, כן? אני אתן לכם דוגמה, אני... בקצרה. סיכרתי עכשיו את כל הסכמי האברהם, כן? עוד לפני הסכמי האברהם עשיתי שתי סדרות של כתבות בטלוויזיה על מדינות המפרץ, כן? עכשיו אני לא יודע, אני יכול להגיד לך הרבה אנשים שיגידו וואו זה עיתונות שלום, כי זה הכיר לציבור הישראלי מה קורה במדינות האלה, אני יכול להגיד לך על הרבה אנשים שאמרו אתה שירצת את ה... דיקטטורים של המפרץ ואת ביבי ואת הטייקונים בעסקאות הנשק שלהם. אתה יודע, בסוף זה מאוד בעיני המתבונן, ולכן בעיניי הדבר היחיד שחשוב, כן? היחיד, זה... מה? לא, להתפרנס, תאמין לי, מי שרוצה להתפרנס שלא הולך לעיתונות. אני כבר אומר לכם, מי שרוצה להתפרנס, לא לעיתונות, יש המון מקצועות אחרים, תאמינו לי, אני עוד דבר קטן, אני רוצה לספר, אפרופו זה, הייתי בצבא ב-8200, כן? כל החברים שלי באקזיטים, בזה, מסתכלים עליי, כאילו אני משוגע, לא מבינים מה אני עושה. כן, אני בקושי חי, והם באקזיטים. אז לא, מי שרוצה להתפרנס, לא ללכת לעיתונות. אבל אני רק אומר שבסוף, הסקופ זה הדבר בעיניי, זה הדבר המזוקק ביותר של להיות עיתונות. אם אתה מביא סקופים, אם לא... בעיניי זה סתם. תודה ברק. שירין, אני עד לא מזמן הייתי העורך שלך, אז בואי תגידי משהו הפוך מברק. טוב. קשה לי לענות לשאלה בעניין תקשורת שמקדמת שלום. אני לא בדיוק, כאילו, לא בדיוק מבינה שהתפקיד שלי הוא להביא שלום או לקדם שלום, כי תפקידם של מקבלי ההחלטות הוא לדבר ולהביא לנו שלום בסופו של דבר, ותפקידנו להעביר את מה שקורה תוך כדי השיחות וגם לפני ואת הסכסוך. תפקידה של תקשורת לדעתי היא לדבר את האמת איך שהיא. זה הכי חשוב, להעביר את האמת לציבור בלי לקשקש ובלי לטשטש. לכל צד יש את האמת שלו. אז שני הצדדים. כי אנחנו, אין לך, כאילו הציבור, ציבור הצופים, המאזינים הוא ציבור מאוד חכם, והוא יכול לקלוט איפה הוא שמע את הדבר הנכון, כי הסכסוך התחיל בעניין של כיבוש מדינה לעם בעצם, ואתם קוראים לזה שטחים, אבל זה הגדה המערבית, עזה, מזרח ירושלים, והכיבוש התחיל אפילו לפני זה, ב-48, אז אני לא חושבת שעם כל הנרטיבים, שיש אנשים שלא מבינים שיש כיבוש, אם אתה מעביר את שני הצדדים, וכמובן לפי הסיפור ולפי ההקשר, באמת שלך, באמת של השטח, אז אתה מגיע. וחשוב מאוד העניין שדיבר עליו רביב. אני רק רוצה להגיד, אתה אמרת מקודם, אלי, שלכל צד יש את האמת שלו. כן? אני חייב להגיד שאני דווקא, זה נהיה מין טרנד כזה להגיד, יש לי את האמת שלי. אבל יש דברים שאין לכל אחד את האמת שלו.
אתה יודע, יש הרבה דברים, ואני חושב שזה התפקיד שלנו, כן? לפעמים לבוא ולהגיד, לא, אין כל צד את האמת שלו. זה מה שקרה. כן? ויש המון מקרים כאלה, אגב, בשני הצדדים, כן? נגיד, שאלו אותי, זה, באיזה רעיון, שאלו אותי מה אני חושב על בית הדין בהאג, על ההחלטה, והאם באמת ישראל ביצעה פשעי מלחמה. אז זה נורא הצחיק אותי, כי יש בשאלה הזאת איזה משהו כאילו כל כך מנותק מהמציאות, כאילו זה, ואני לא ידעתי איך לענות בלי להעליב את, לא רציתי להעליב את השואל, אבל זה היה מוזר. ואז אני אמרתי, תראו חבר'ה, מה, איפה אתם, כאילו, איפה אתם חיים? למישהו יש ספק שבמאה השנים האחרונות שני הצדדים ביצעו פשעים נוראים אחד נגד השני? כאילו, איפה אנחנו חיים? אנחנו כאילו, יש פה איזה מין, חיים באיזה מין עולם מנותק כזה, לא, אין זה, ברור, יש פה פשעים נוראים, שכל צד ביצע נגד הצד השני, כן? ולכן בהרבה מאוד דברים, אין אמת שלי ואמת שלך. יש מקרה שאם מישהו ביצע פשע, הוא ביצע פשע. אין, זה לא כאילו שמישהו אחר יגיד, כן, אם מישהו הלך ו... בוא נאמר כאן, לא עזריה, כשהוא ירה במחבל המנוטרל, אז אין לו, אין לו את האמת שלו. לא, הוא הרג בן אדם שהיה על הרצפה, אין את האמת שלו, כן? גם בית המשפט קבע שאין את האמת שלו במקרה הזה, כן? ולכן אני אומר, בעיניי זה כל כך דבר, אותו דבר אגב, שגם, לא יודע מה, מחבל מתאבד, הולך עושה פיגוע התאבדות, ואז יבוא מישהו, לא, היה לו את האמת שלו. כן? לא, הוא עשה פיגוע התאבדות, אין, זה לא... ולכן אני אומר, יש איזו נטייה כזאת לאחרונה בתקשורת, לעשות באמת שזה מין אייטמים מלאכותיים כאלה, שעושים איזה מין, במקום שעיתונאי יבוא, יבדוק מה קרה, מה העובדות, כן? יש הרבה אייטמים, פשוט אפשר לברר מה היו העובדות, ולהציג את העובדות. אז במקום זה הולכים ואומרים, אוקיי, מה אתה אומר, מה אתה אומר? שמים אייטם כזה שהצופה ישפוט. לא, זה לא התפקיד של עיתונות שהצופה ישפוט. תודה, ברק. אז לצורך השידור, ברק, אני אחזור לשאלה. אמנואל שואל, למה אף אחד לא מעיז לעלות שאולי הפרדיגמה של שתי מדינות כבר לא וייבל, אין לה זכות קיום? א', אין לה זכות קיום, כן, זה לא, אין מה זה, נגמר שתי מדינות, זה לא, זה אנחנו כאילו, אני לפחות אומר לכם דעתי האישית, שוב, אני הייתי מאוד רוצה שזה יהיה, כן, אבל אני מציאותי, זה, אני עכשיו כאילו לדעתי תוך כמה שנים, הדבר שיהיה צריך להילחם עליו זה שוויון זכויות, לא, כי זה פשוט עוד פעם, אני מאוד הייתי רוצה שיהיה שתי מדינות, אבל לא יהיה. ולמה אתה שואל, אבל שוויון זכויות משני צידי הקו, אתה אומר, לא בתוך ישראל. שוויון זכויות לכולם, מה זאת אומרת, ברור. לא, אתם איזה מדינה אחת, מה זאת אומרת? שוויון זכויות לכל מי שבמדינת ישראל, בין הירדן לזה, מה זאת אומרת? לא יהיו שתי מדינות. אני עוד פעם, אני אומר את זה בעצב, כי אני מאוד הייתי רוצה... תתחיל מלחמה על השם אחר כך. מה? תתחיל מלחמה על השם. תתחיל מלחמה על הרבה דברים אחרים עוד לפני השם, אבל... אבל אני אגיד עוד פעם, ברמה של התקשורתית, שואל למה זה לא מעניין, אני אגיד לך את זה, את האמת, ואני עוד אחד שזה מעניין אותו, דוגרי, זה לא מעניין. כאילו, אני באמת, אני אומר לך את זה לא כדי, אני לא כדי להעליב, אני לא זה, אלא כי זה, תשמע, זה כבר פשוט פחות מעניין, תקשורתית. כאילו, אני אומר לך את האמת, זה נגיד אני, לא הייתי עושה על זה אייטם. זה פשוט, בסוף אני מסתכל על מה אני חושב שהוא, זה במיוחד אגב, למה לא הייתי עושה על זה אייטם? כי אני יודע שהפוליטיקאים בשני הצדדים, נכון לעכשיו פחות, הם פוליטיקאים של סטטוס קוו. ולכן, זה בכלל הנושא הזה לא מעניין אותם, הוא לא על סדר היום, לא של הפוליטיקאים ולא של הציבור, ולכן פשוט אני, ברמה התקשורתית, שאני אומר לעצמי, אוקיי, זה אייטם או לא אייטם? בשבילי זה לא אייטם. אבל שירין, את היית קרובה לזרמים פוליטיים, את מכירה זרמים פוליטיים שכן היו רוצים לקדם את הנושא של מדינה אחת, וזה אף פעם לא תפס מקום בסיקור. קודם כל, כי אנחנו הולכים לשם מלא, אז אין מה לסקר. התקשורת, דיברתי בהקדמה שלי שהתקשורת, עצם שהיא לא מסקרת את תוכן הסכסוך, אז כנראה שהיא מעלימה את האמת מהציבור, ואז זה יוצר או פיצוץ מבחינת האירועים הביטחוניים, או שאנחנו בדרך למדינה דו-לאומית ואין מה לעשות. האמת ש...
גם אפילו שדיברת שאתה מקדם את הרעיון הזה או חלק מקבוצות שמקדמות, אני מכירה הרבה גם בחברה הערבית שאנשים מאמינים ברעיון הזה, אנשים מאמינים שאנחנו כן הולכים לשם לפי התוצאות בשטח, לפי הגיאוגרפיה שעכשיו נוצרה בשנים האחרונות, אין מה לחלק ואין מה ללכת לשתי מדינות. אבל האמת שאתם גם לא מסודרים בצורה כל כך אטרקטיבית שתשכנע את העורך, כן, כמו שאמר ברק, שזה אייטם מעניין, חשוב, לא פותח מהדורה, כן, אבל אפילו בתוך המהדורות. גם זה, אם אתם חושבים שזה מה שאתם רוצים, אז צריכים קצת לעבוד על זה. תודה שירין, ולבת בר המזל, שאלה אחת, אני אתן לה את המיקרופון. אני שואלת, מעצם היותכם עיתונאים, ובהנחה שאתם עושים את העבודה שלכם בהגינות ובמסירות, אז אתם מחויבים לסוג של איזון, החלה של שני הצדדים, וכל מה שמקודם גם את וגם ברק תיארתם. אבל אני שואלת, האם בסוף, בקצה הסיפור, בקצה האירוע, בקצה הסיקור, יש רגע שאת נמצאת באיזושהי דילמה פנימית, מה הקול שאת רוצה לתת, מה הדבר שתדגישי? הרי מלכתחילה את מסקרת כעיתונאית דברים שבסוף את צובעת אותם בצבע שלך, את נותנת להם, או שלך, אתם נותנים להם את המימד האישי שלכם, ולכאורה הם עוברים איזשהו פילטר איזוני, אבל איפה זה פוגש את הדילמה האישית שלכם עם הזהויות הפרטיות שלכם? עם שירין? תקשיב, וזה לקח אותי למקומות כל כך לא, שלא ציפיתי להגיע אליהם. כל רגע שהגעתי למסקנה שאני לא יכולה יותר, או שאני אולי כן לוקחת את האישי יותר מדי לכיוון בעבודה שלי, זה כואב, זה מאוד מעייף גם, זה מבחינתי, אני גם כאימא, כאישה, זה מאוד קשה לי היה לפעמים להיות במקום הזה, במיוחד כשאני סיקרתי דברים כל כך, אירועים כל כך מסוכנים, אירועים כל כך שהם מבחינה אחת מסוכנים לי גם אישית, כשירין, כאימא, שיכול להיות שאני לא חוזרת הביתה לילדים שלי, אבל גם לי כפלסטינית הרגשתי שזה לוקח אותי באיזשהו מקום להיות יותר עם העם, עם הנרטיב שלי. אבל בכל רגע שהגעתי למצב הזה הייתי מקבלת החלטה שונה, פעם שאני עוזבת את הטלוויזיה לתקופה מסוימת או את השטח כשעברתי לעבוד אצל עלי במערכת של עלי ב-24 News בערבית, פעם אחרת לקחתי חופש קצת יותר, כאילו בדרך כלל אני לוקחת שבוע, אז לקחתי חודש ולא הייתי בטוחה שאני חוזרת למקצוע הזה כי הוא מעמיס עליי יותר מדי, כי אני רוצה להגיד את הדעה שלי ולהביע את הדעה שלי ולהיות עם האנשים שאני מאמינה שזה הסיפור שלי, זה הנרטיב שלי וזה הסיפור האמיתי, ואז למה שאני אקח בכלל את הצד השני. הגעתי לכל מיני מקומות כאלה, אבל בכל פעם אני הרגשתי חייבת גם לעצמי וגם לדרך וגם למקצוע, כי אחרים אולי יעשו את זה בצורה אחרת שהיא לא הוגן. תראה, אני אענה לך, אני אנסה להגיד משהו שהוא קצת אישי, וגם אני, עוד פעם, אני מניח שכשאני אגיד את זה, אז אלי ושירין יסתכלו עליי, כאילו יגידו מה הוא מקשקש בשכל, כאילו איפה הוא חי, האיש הזה מנותק לגמרי, אבל זה באמת ככה אני מרגיש, כי זה החיים שלי, כן? אני לא מנסה להיות מישהו שאני לא, כן? אני אומר לכם את זה. אני היום מנסה, אני קצת במין סיקור עיתונאי אסקפיסטי, אוקיי? כלומר, אני די מתחיל לנתק את עצמי מהרגש או מהחיבור לסיפור. אני היום ממקד את עצמי בעיקר בלהביא סקופים ברמה כמעט קרה של ריגוש, של ריגוש הישגי כזה, כן, של
כמו סתם מישהו שרץ 100 מטר, רוצה להיות ראשון בריצת 100 מטר, לא כל כך אכפת לו באיזה קבוצה הוא, באיזה נבחרת הוא, כן? מה, כשהוא עומד על הבמה, מקבל את המדליה, לא כזה אכפת לו איזה דגל מתנפנף מלמעלה, כאילו, אז אני בעיקר בגלל שאני מרגיש שלאנשים מהסוג שלי הולך להיות, בשנים הקרובות כבר לא יהיה להם מקום פה. אני ככה אני מרגיש, כן, זה עוד פעם, אני יודע שאני אגיד את זה, אז כאילו אלי ושירין, אני חושב שאני, איפה אני חי, עוד פעם, אני חושב שיש פחות ופחות מקום, אני אומר עוד פעם, אני חושב שאנשים כמוני, מהדור שלי, וצעירים יותר, כן, ממני, שהם חילונים, ליברלים, תל אביבים, שמאלנים, אשכנזים, לא יהיה להם מקום בסיקור של הארדקור פוליטיקס בכלי תקשורת מסחרים גדולים בישראל. זה נגמר. ורק כדי לחזק את מה שברק אומר, שימו לב לתמורות הדמוגרפיות שקורות בזהות של הכתבים, של הפרשנים, שנכנסים ונכנסו בשנים האחרונות לתקשורת, בעיקר לערוצי הטלוויזיה. כן, אז אני אומר עוד פעם, זה נשמע בטח שאני כאילו, עוד פעם, כי זה עוד, ואני עוד במצב טוב, כן? כאילו אני עוד מצב טוב, למה? כי אני לא ערבי, אם הייתי ערבי בכלל חבל על הזמן, למרות שהתחיל להיות עכשיו קצת טרנד, כן? אני לא יודע אם אתה שמים לב, יש, מתחיל להיות קצת טרנד של ערבים בתקשורת, אני לא יודע אם זה, לא, אז זהו, אז אני לא יודע אם זה, יכול להיות, אז זה יכול להיות, אבל זה מתחיל איזה טרנד, אז זה לפחות זה, אבל מה שאני אומר זה ש, אז אני כאילו ששאלת כאילו איפה זה, אז אני פשוט מנסה, אני רוצה להיות זה שמסיים ראשון את הריצת 100 מטר, לא אכפת לי איזה, אחרי זה, באיזה נבחרת אני נמצא. תודה רבה, בק. תודה רבה לכם על ההקשבה, תודה. אני מכירה את העיר רמלה מילדותי, עיר שוקקת, ים תיכונית וצבעונית. אך מאז שנות ה-80 תושבי העיר עברו להתגורר בשכונות הטבעת, ואילו מרכז העיר נותר מוזנח, נטוש וזועק בעליבותו. אני רואה את ההזנחה במיוחד בעיר העתיקה, שאמורה להיות הפנינה גם של העיר עצמה. בעיה שהממסד בעצמו מסתכל בכלל לאוכלוסייה הערבית, במיוחד בערים המעורבות או המשותפות, אם זה רמלה, לוד, יפו, עכו, חיפה, מסתכל עליהם בפן שהוא צריך תיקון. אני מצידי רואה שהוא צריך תיקון. דווקא הערים האלו הם אמורים להיות הפנינה, והם אמורים להראות וללכת לכיוון של קבלת האחר ושל הדו-קיום ושל השלום הפנימי שיש במדינה. מרכז הרמלה התהמש לאנו על תطوير الرمل صار حوالين الرمل في الشوارع الكبيره اللي صارت اللي بتربط المدينه ومركز البلد تهمش لانه بمركز البلد عاده اللي ساكنين هم اهل البلد اللي ازواج شاب عائلات عربيه او عائلات شرقيين اللي ما فيش عندهم امكانيات لشراء بيوت عليا היא בסוף עוד חלק ממשרד הפנים ומהמדיניות של משרד הפנים. המאזן הזה שמנסים שלא יהיה גידול דמוגרפי לאוכלוסייה הערבית שיעבור טרף של ה-25%, זה מאזן מכפיש לנו כתושבים האמורים להיות שווי זכויות. חושב שכל השנים הייתה זנחה מטעם הממשלה לעיר רמלה. עכשיו, אתה יודעת איפה שאנחנו עומדים עכשיו ברגע זה, יש מתחת לכביש פה חדרים, אבל יש פה חנות של חשמל שאפשר לרדת מתחת לאדמה ולראות את החדרים האלה. אני הייתי נכנס מפה ויוצא בבית גברות האנגלי. אני זוכר שפרס היה מסתפר פה ממול. ויצחק נבון, הנשיא, היה יושב פה, הייתה מסעדה של אבא שלי, אז פה זכרון לברכה. כשאתה גודל עם הערבים, כשאתה גודל עם הערבים גם שונים, ערבי נוצרי, ערבי מוסלמי, ערבי ארמני, יש פה אחדות, יש פה אהבה בין משפחות. אני גדלתי איתם, מה זה? הם גדלו איתי.
התחדשות עירונית ופינוי בינוי הן סיסמאות שנזרקות לחלל בכל יום בשנים האחרונות. אך לגבי עיר עתיקה ומעורבת כמו רמלה, ישנם כללים שונים וייחודיים שאותם יש להתאים על פי מידותיה הייחודיות של העיר. כל צד, אם זה יהודי או אם זה ערבי, הוא מחפש את הצביון הלאומי למקום שהוא גר בו. לערבים אצלנו ישנה למשל העיר העתיקה, ואני אחפש לשפר את מעמד התושב הזה, ואני מצפה שהבן שלו יצא בחוץ, יראה ירק, יראה עדניות, אז גם המניטליות שלו תשתנה, כי הוא מתחיל לראות, יש שוני, שכונה חדשה, עם כל האמצעים החדשים, עם כל מה שניתן לקבל תושב שהוא שווה זכויות. זה הזמן באמת לחזור למרכז, להעיר את המרכז לאור באמת תקופת הקורונה, אנחנו צריכים להעיר את המרכז. המרכז באמת זה המקום, זה המקום שבו כל האוכלוסיות צריכות להיפגש. הדרך היחידה באמת לגרום לכולם לרצות להיות ביחד, זה ליצור להם מקום שמאוד טוב להם שם. והמרכז זה המקום לכולם, זה הדבר שהכי כדאי להשקיע בו. למה כדאי להשקיע בו? מכיוון שראשית הוא באמת מקום ששייך לכולם והוא דמוקרטי. אם באים לתכנן עיר עתיקה, כן. אז נותנים את הכבוד של עיר עתיקה, אבל ההתחדשות העירונית תמיד מלווה בהרס הישן, וזה מה שמפחיד וזה מה שלא נכון. השימור עצמו ככלי או כאמירה או כערך הוא חלק מההתחדשות העירונית. אם נותנים כבוד למקום, המקום מחזיר מכבוד. אם מדברים על שיפור רמלה והבאת אוכלוסייה חדשה כדי לחדש את העיר, זה פגיעה באוכלוסייה הוותיקה, אם זה ערבים ואם זה יהודים. וזה בעצם התפקיד של העיר העתיקה. זה מקרב את החיים המשותפים. יש בה את כל האלמנטים, יש את השוק, את הכנסיות, את המסגדים, את הבתי כנסת, את המרקם השכונתי שפעם היה. אז זה בעצם לב זה משהו שצריך להחיות. ואם הלב מת, אז כל העיר תמות, גם השכונות החדשות ימותו. אז להשקיע בלב ובאוכלוסייה הוותיקה, ערבים, יהודים, לא משנה, להשקיע במקום מהמקום הנכון. לאחר שסיירנו בעיר ודיברנו עם תושבי העיר וגם עם אנשי המקצוע, באנו לעירייה כדי להיפגש עם ראש העיר ולשמוע ממנו על התוכניות לפיתוח מרכז העיר. המשולש דיברת עליו, דנימס, ויצמן, הרצל, אנחנו שינינו אותו רובע הרמבלס. הכנסנו בתוך התוכנית המחוזית בנייני מגורים, מרכז תיירותי, מרכז מסחרי יפה מדהים, בתי קפה, מדרחוב הרמבלס אני קורא לו, ורחוב הרצל עובר שדרוג, כרגע עובדים עליו ממש, שדרוג, הוא הולך להיות מהיר לעיר, אחד מ-17 רשויות, רטץ, אין במרכז העיר מתנס. החברה הערבית למשל גרה הרבה במרכז העיר ואין מתנס. החלטנו לעשות תכנון למתנס שיהיה על 1,000 מטר. באזור חוב אלי כהן, זה קרוב לרכבת, המרכז הגדול, הלב הפועם של העיר, באמת, כולם באים למרכז, וכאן זה היה הפוך. רמלה היא המיקרו-קוסמוס של מדינת ישראל, והמרכז הוא חשוב לאין ערוך. נגעת בנקודה החשובה הזאת, עד שהגעתי, באמת הזניחו אותו, אני עושה את הכל למרכז אותו כמו שהוא אמור להיות. אז איך ייראה מרכז העיר רמלה בעוד 10 שנים? האם מרכז העיר רמלה יחזור לימי הזוהר שלו, ויהיה מקום שטוב לחיות בו, דאונטאון שוקק? נחכה ונראה. אנו אופטימיות. We'll be right back.